שלום לכולם. היום נוכיח את הנוסחאות שראינו לשינוי ב-K ואומגה עם התקדמות הגל, חבורת הגלים, בתווך דיספרסיבי. אחת הנוסחאות לשינוי ב-K ואומגה של חבורת גלים בתווך דיספרסיבי. אז בואו נזכיר על מה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על חבורת גלים כללית שנראית כך. פי של x, y, z ו-t שווה a של x, y, z ו-t e בחזקת i תטא x, y, z ו-t. כאשר מה שכתוב כאן, יש לנו את המעטפת a שהיא איטית במונח המרחבי, כלומר היא מסתרעת על פני איזשהו מרחק שהוא הרבה יותר גדול מאורך הגל, שהגל הפנימי. וכאן יש לנו את החלק הפנימי שהוא גל מהיר, שהוא במחאות הוא מהיר מבחינה מרחבית. כן, אז בעצם מה שאנחנו מדברים עליו זה איזושהי חבילה כזאת המעטפת מיוצגת על ידי A, והגל שמשתנה בפנים זה ה-E בחזקת I תטא. עבור גל כללי כזה, חבורת גלים כללית כזאת, הגדרנו את מספר הגל ואת את התדירות. אז K זה גרדיאנט תטא. זה וקטור שבעצם ניצב למישורים שווי תטא, ואומגה, שזאת התדירות הזמנית של הגל, היא מינוס דו תטא לדו טי. חבורת הגלים הזאת נעה באופן כללי בתווך דיספרסיבי, שהוא יכול להיות תלוי במקום ובזמן. שיחס הדיספרסיה הכללי ביותר תלוי במיקום ובזמן, כלומר אומגה של x, t, y, x, y, z ו-t שווה לאיזשהו פונקציה כללית אומגה גדול של x, y, z, t, kx, ky, kz. האומגה שכתובה כאן זאת תדירות הגל, התדירות המרכזית של החבורה, כאשר החבורה נמצאת במיקום x, y, z בזמן t. כאשר היא נמצאת במיקום x, y, z בזמן t. לעומת זאת, מה שכתוב כאן באגף הזה, האומגה הגדול, זאת הפונקציה שמתארת את יחס הדיספרסיה, איזושהי פונקציה כללית של x, y, z, t ומספרי הגל. פונקציה שמקשרת בין כל הפרמטרים. x, y, z, t, kx, ky, kz. אז חשוב לשים לב להבדל בין שני האגפים, האגפים. כאן האומגה קטנה היא תכונה של חבורת הגל, שהיא התדירות המרכזית שלה. וכאן באגף הזה האומגה הגדולה היא פשוט איזושהי פונקציה שמקשרת בין כל הפרמטרים האלה. וזה באופן כללי יחס הדיספרסיה. עכשיו עם ההגדרות האלה בואו נראה את הנוסחאות לשינוי באומגה וב-K. אז נתחיל עם השינוי באומגה.
עם ההגדרות הללו נקבל, בואו נראה, אז אני רוצה לחשב את דו אומגה לדו-טי. עכשיו, אומגה קטנה, כמו שהיא כתובה, היא פונקציה רק של x, y, z ו-t. בעוד אומגה גדולה היא פונקציה גם של kx, ky, kz. אז כשאני גוזר את אומגה לפי t, אם אני משווה את זה לאגף הזה של אומגה גדולה, אני בעצם גוזר את אומגה גדולה בצורה חלקית לפי כלל השרשרת. כלומר, זה יהיה דו אומגה לדו t פלוס דו אומגה לדו kx כפול דו kx לדו t פלוס דו אומגה לדו ky כפול דו ky לדו t פלוס דו אומגה לדו kz כפול דו kz לדו t. בינתיים מה שעשיתי, השתמשתי בכלל השרשרת. איך אני גוזר את הפונקציה הזאת לפי t? כאשר אני רוצה לקבל רק פונקציה שלא תלויה ב-kx, ky, kz, אז בעצם אני גוזר אותה, את הפונקציה הזאת, אומגה גדול, באופן חלקי לפי kx, ky, kz, וכל אחד מהם אני גוזר לפי t. את דו אומגה לדו t נעתיק, כמו שהוא. ועכשיו יש לנו כאן דו אומגה לדו kx, וזה מה שהגדרנו בתור מהירות החבורה. הדבר הזה, זאת מהירות החבורה בכיוון x, אז זה cgx. מה לגבי דו x, דו kx לדו t? אז דו kx לדו t, נעשה את זה כאן באופן נפרד, דו kx לדו t, kx לפי הגדרה זה רכיב תטא, רכיב x של הגרדיאנט של תטא. כלומר זה דו תטא לדו x. אז זה דו לדו t של דו תטא לדו x. עכשיו אני מחליף את סדר הגזירה, אז בעצם אני אקבל שזה דו לדו x של דו תטא לדו t. אבל דו תטא לדו t זה מינוס אומגה. אז זה מינוס דו אומגה לדו x. אז הדבר הזה הוא מינוס דו אומגה לדו x. לכן האיבר השני יהיה cgx כפול, עם מינוס כמובן, אז זה מינוס כאן, מינוס cgx כפול דו אומגה לדו x. ובאותו אופן אפשר לראות ששני האיברים הבאים הם מאותה צורה, אז זה מינוס cgy דו אומגה לדו y מינוס cgz דו אומגה לדו z. ועכשיו אם אני מעביר, אני מסתכל על השוויון, זה שווה לזה, ואני מעביר אגף, אנחנו מקבלים שדו אומגה לדו t פלוס, כאן יש לנו בעצם cg דוט הגרדיאנט של אומגה. אז cg דוט גרדיאנט אומגה שווה דו אומגה גדול לדו t. אז זאת המשוואה הראשונה שרצינו להוכיח, שמוכיחה בעצם את משוואת השינוי של התדירות אומגה לפי יחס הדיספרסיה. עכשיו אני רוצה להוכיח את המשוואה השנייה עבור k. אז הפיתוח די דומה, אני עכשיו מחשב את דו kx לדו t לדוגמה. אז kx, כמו שאמרנו, זה דו תטא לדו x. זה נובע מההגדרה הזאת ש-k הוא גרדיאנט תטא. אז הרכיב kx הוא דו תטא לדו x, אז זה בעצם דו לדו x של דו תטא לדו t, אז זה מינוס דו אומגה לדו x, אומגה קטן. כן, כי דו תטא לדו t זה אומגה קטן, לפי ההגדרה הזאת, עם מינוס כמובן. אוקיי, ועכשיו נגזרת חלקית של אומגה לפי x, שוב אני מסתכל על אומגה גדולה, יש לה רכיבים של kx, ky, kz, אז אני משתמש בכלל הסושרת, אז זה מינוס דו אומגה גדולה לדו x, מינוס דו אומגה לדו kx, כפול דו kx לדו x, מינוס דו אומגה לדו ky,
כפול דו קי וואי לדו איקס, מינוס דו אומגה לדו קי זד, כפול דו קי זד לדו איקס, אז מה שקיבלנו כאן זה מינוס דו אומגה לדו איקס, הרכיב הזה, דו אומגה לדו קי איקס, שוב זה מהירות החבורה בכיוון איקס, אז זה סי ג'י איקס, וזה יהיה סי ג'י וואי, וזה יהיה סי ג'י זד. ובעצם יש לנו כאן מכפלה סקלרית של סי ג'י עם הגרדיאנט של קי איקס. אז יהיה מינוס סי ג'י, דוט גרדיאנט של kx. כן, כי דו kx ודו x, דו ky ודו x ודו kz לדו x. לא גרדיאנט של kx. זה פשוט דו לדו x של הוקטור k. כן, ראיתי מה שכתבתי כאן. זה דו קי איקס לדו קי לדו איקס. זה מכפלה סקלרית של סי ג'י עם דו קי לדו איקס. אז סך הכל קיבלנו שדו קי איקס לדו טי פלוס סי ג'י דוט דו k לדו x שווה למינוס דו אומגה לדו x. זה רכיב x של המשוואה הכללית שקיבלנו ל-k. אותו דבר אפשר לעשות עם דו k y לדו t ודו k z לדו t. ובסך הכל אם נצרף את שלושת הרכיבים באותו אופן נקבל לאחר חישוב דומה עבור ky וkz את המשוואה הכוללת הבאה, שדו k לדו t אוקיי, דרך אגב כאן היה מינוס, בסדר, אז פלוס cg דוט גרד k שווה למינוס גרדיאנט אומגה. נכון? זה הרכיב ה-x, כאן דרך אגב חסר x, זה צריך להיות x, לא k. אז זה מינוס דו אומגה לדו x, זה הרכיב הזה שהיה כאן. אז זה הרכיב x של מינוס הגרדיאנט של אומגה, ובאופן כללי, אם אני רושם את זה עבור כל אחד מהרכיבים, אני מקבל את המשוואה הוקטורית הכללית, כאשר אם אני לוקח אותה עבור כל רכיב, אני מקבל משוואה מקבילה למשוואה הזאת. אז סך הכל נקבל שזאת המשוואה עבור השינוי בווקטור k עם התקדמות החבורה. אז תודה ולהתראות.